בטח ביבי, למה מי יש אחר? אין לנו אחר! אין לנו, רק אורן חזן! אין לנו אחר! ביבי! אורן! ביבי! אורן! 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 מפלגת צומת של אורן חזן! בואו, ביבי! התחיל יום שישי, אמן. אורן יודע, הוא מדבר מהלב, כן, ימין. הוא יעבור, הוא יעבור. אם נצביע פה. אם נצביע, הכל עניין של הצבעות. ואם מאמינים, מגיעים. לא מפחד את האמונה לאבד. ולנו יש את מלך העולם, והוא שומר אותנו מכולם. צריך לכוון לקהל בעיקר של צעירים, של אנשים בראש טוב. למרות שזה כולם. אנחנו ממפלגת צומת של אורן חזן. למה אתם לא מחייכים? מצביעים צומת של אורן חזן עם חיוך. אתם יודעים מתי אנשים באמת מחייכים? כשאורן חזן שם. הישר! סלפי, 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 עוד סלפי, עוד לייק! מה נשמע? יום ראשון שמח. אנחנו ממפלגת צומת של אורן חזן, היחיד שאומר הכל בפנים. איפה הוא? הנה, הוא פה, הוא פה, הוא פה! הוא הלך כבר, הוא הלך. לא הלך, הוא לא הלך, הוא פה. את רוצה, אני אדאג לך, בואי. בואי, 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 הוא פה. בואי, בואי. אין, אם את רוצה סלפי, את תקבלי סלפי. הנה, פה, פה, לא רחוק, בואי. אורן, באו אליך מרחוק לסלפי. שלום. תביא אותי משם, נכון. תביא. אורן, אורן יודע סלפי. למה שיפלו, אחי? אנחנו הימין, אנחנו נעבור, מה זה לא נעבור? תראה כמה אהבה, בטח שנעבור, מה יש לך אתה? אחי, אם כולם יגידו לא נעבור, הנה, אורן חזן, אורן חזן. רק אם אחי. נכון, נתניהו, אבל צריך שאורן יהיה בכנסת כדי שימשיך להגיד הכל בפנים. רק אני מבין. יש מסרים שהוא העביר שנים, עכשיו אנחנו... רק אורן חזן, היחיד שאומר הכל בפנים, העיף את זועבי, הוא העיף את זועבי מהכנסת. הוא ישמור על ביבי, הוא ישמור על ביבי. צריך לשמור אותו בימין. שלום. ראיתי כל הסרטונים. בשביל זה אתה צריך להצביע. אבל למה אתה נגד ביבי? לא נגד, אחי. לשמור עליו מימין. יש לי שאלה אליך. לא, לא. מה אתה רוצה, שעקיף קואליציה עם גנץ? מה נשמע? הנה, קחי. תעשי איתו סלפי, מה את מצלמת אותו? בסדר, זה מספיק לי. הבנתי אותה. יום ראשון שמח. אתה יודע מה אורן לימד אותי? הליצן זה התפקיד הכי קשה בקרקס. ובסוף, אני בא בשביל האנשים, בשביל החיוך, לעשות שמח. שיהיה טוב פה במדינה. הוא הולך טוב? אנשים אוהבים. כל אחד שאתה רואה זה עוד קול, ועוד קול, ועוד קול. ובסוף, ביום הבחירות, אני באמת מאמין שאנחנו נגיע, וניתן זץ לכולם. איי, אורן חזן! הלאה, צומת של אורן חזן! צומת של אורן חזן!